אוקיי, המטרה לדבר על דלקת בגיד האכילס, ואפשר לדבר גם על זה שנדבר גם על קרע בגיד האכילס. אוקיי, אז גיד האכילס, אנחנו, הרגל שלנו ככה בערך, גיד האכילס נמצא לנו כאן, בדרך כלל, רגע, בדרך כלל מדובר בפציעה של אתלטים שרצים הרבה, ואז כל השרירים שמתחברים לקלקנאוס, דרך הגיד הזה, השרירים של השוק האחורית, הקלף מה שנקרא, שוב ושוב מפעילים על זה לחץ, ואם יש יותר מדי פעילות ולא מספיק מנוחה, אז יש דלקת של הגיד. עכשיו, באופן עקרוני, איך זה ייראה? זה ייראה ככאבים באזור הגיד, בדרך כלל מחמירים בתחילת הפעילות, יכולים קצת להירגע בהמשך הפעילות. יהיה רגישות למגע, אפשר לכווץ את הגיד והוא יהיה רגיש למגע. עכשיו, השאלה היא איך מבדילים את זה מקרע מלא של גיד האכילס. אז כשמרגישים את האזור הזה אפשר להרגיש אם יש דיפקט, חסר של הגיד באמצע, פתאום אין כלום או לא. אפשר להשתמש בתומפסון סיינג, שזה בעצם משקיפים את הבן אדם עם הרגל ככה על המיטה ומכווצים את הקלף באזור הזה, ורוצים לראות, זה אמור למשוך את גיד האכילס עם גיד האכילס שלם, ולגרום לכף הרגל לעשות פלנטר פלקשן, להתכווץ בצורה הזאת, כן? אבל אם גיד האכילס קרוע, אז לא יהיה פלנטר פלקשן, וכף הרגל לא תגיב ברגע שאנחנו נכווץ את החלק האחורי של השוק, שהרי כשאנחנו מכווצים את החלק האחורי של השוק, השרירים מתחברים כאן, כמו שאמרנו, לגיד האכילס, ומושכים אותו למעלה, ואמורים לעשות פלנטר פלקשן. אז אם אין פלנטר פלקשן, והרגל נשארת כמו שהיא, אז זה אומר שגיד האכילס לא מגיב, כנראה הוא קרוע, מבחן תומפסון חיובי, יש קרע בגיד האכילס. בדרך כלל, בקרע בגיד האכילס זה מאיזה משהו פתאומי, חזק ברגל, עושים איזה תנועה חזקה, ואז יש קרע של הגיד הזה, בטח יהיה כואב לזה. זהו, במקרה של רק דלקת בגיד האכילס, אז הטיפול הוא שמרני בדרך כלל, אפשר לעשות stressed ice compression elevation, לתת לפעמים טיפול באנסייד, תמיד כשמטפלים באנסייד להיות זהירים, כל התופעות לוואי שלהם, כי וחמרה באסטמה ודברים כאלה, אבל בכל אופן טיפול שמרני. בקרע של גיד האכילס, אז באופן עקרוני ניתוח לתיקון של גיד האכילס, בעיקר באתלטים, אבל מרק מתחיל ואומר שלפעמים מטפלים בטיפול לא ניתוחי, שכולל רהביליטציה רצינית, שזה לפעמים שוקלים אותו באנשים מבוגרים יותר, או באנשים שלא לא צריכים להיות לא אתלטים והכל, אבל מה שבדרך כלל כאילו יותר מקובל, הוא אומר שזה ניתוח, והיום מתחילים לראות כל מיני מחקרים שמדברים על הטיפול הלא ניתוחי בקרע בגיד האכילס, ורואים תוצאות ארוכות טווח די דומות. אוקיי, אז דיברנו על דלקת בגיד האכילס, ודיברנו על קרע בגיד האכילס. דלקת בדרך כלל ברצים, כאבים באזור, רגישות למגע, דלקת. טיפול, ההבחנה היא קלינית, טיפול בדרך כלל שמרני. קרע, משהו פתאומי שעשו, משהו רציני. כאבים, שפתח נראים כאבים, מרגישים בבדיקה פיזיקלית חסר באזור. תומפסון סיינג חיובי, מקבצים את הקלף והקף רגל לא עושה פלנטר פלקציה, לא מגיבה. בקרע בגיד האכילס בדרך כלל הטיפול הרגיל הוא היה ניתוחי לתיקון, בייחוד באתלטים. עכשיו מתחילים לדבר על כן, לא, טיפולים לא ניתוחיים, למשל באנשים מבוגרים מאוד ודברים כאלה. זה היה על דלקת בגיד האכילס וגם על קרע בגיד האכילס. תודה רבה לכם, מבוסס קצת על מרק, אבל יכול להיות שטעיתי כי זה סך הכל מהזיכרון שלי. אם יש לי טעויות בבקשה לתקן אותי, אין פה המלצה רפואית יש לשים לב. תודה רבה לכם וזה הכל.